מה את עושה? חווה את האור. את חווה את האור. אני מכריח לראות את שלי. אבל נעשות משהו. אבל נעשות מכה. נלך על מכה. חשבתי על משהו. מה משהו מסובך? צריך רק 4 חליפות. לא צריך אפילו להשתמש באקדח. טוב, מה העבודה? מה זה? מה, ראשונה שלך? אתה באמת חושב שאפשר לחיות עם סוד כרגע? זה המקצוע שלי. מה? לא לגלות לאנשים דברים שהם לא אמורים לדעת. תאמיני לי, אני מבין בזה, אני כל החיים שלי חי בסי. אני פועל איזה חור, אני לא מרגישה טוב. מה? יש לי חור. כל החיים אתה אמרת לי שאני הכי חשובה, שאתה הגב שלי, נכון אמרת? אז סדר, עשיתי טעות, אני מתחרטת עליה. זהו, שרפת? מתי שאני הכי צריכה אותך, אתה